דמותו של בר כוכבא כפי שהיא עולה במקורות. בר כוכבא נחקק במקורות היהודיים כדמות שנויה במחלוקת. באגרותיו ובתלמוד הירושלמי הוא תואר כשליט טוב, כריזמטי, הפועל כשליח ציבור מעולה. אף מסופר כי רבי עקיבא ראה בו משיח ונהה אחריו. אפילו מותו מתואר במקורות אלה ככמעט ניסי. הוא לא מת מידי אויב, מידי חייל רומי, אלא מהקשת נחש שנשלח על ידי האל. בתלמוד הבבלי, לעומת זאת, הוא זוכה ביחס קר הרבה יותר. מסופר כי היה משיח שקר שגרר את העם לאסון, וכי הוא הומת בידי חכמים שבדקו ומצאו כי הוא משיח שקר. איש היה בישראל בר כוכבא שמו, איש צעיר וגבה קומה, עיני זוהר לו. הוא היה גיבור, הוא קרא לדרור, כל העם אהב אותו, זה היה גיבור. עם עלייתה של התנועה הציונית, היא שלפה מההיסטוריה את דמותו של בר כוכבא, והציגה כדוגמה ומופת. היא הציגה אותו כמודל למנהיג הטוב, יוזם, לוחם ובלתי נכנע. כך היא הציגה אותו לדוגמה בבולים, בולים העוסקים בגיבורי ישראל.